קוראים לי רחמים יעל, אני בן 36, אבא לשתי בנות. אני כבר מעל שנה מגדל אותם לבד. עקב מקרה שקרה לנו בבית. אשתי נמצאת בבית בלב, ובמצב שאי אפשר להגדיר אותה שהיא תצא משם. התמודדות קשה, בין אם לקחת אותם לבית הספר ולהחזיר אותם, וללכת לבית חולים, אז זה עוד ימים לא לעבוד, ועוד ימים לא לעבוד, ולהפסיד כסף. זה פוגע בי ופוגע בילדות. אני חיים בקצבת ביטוח לאומי של אשתי, והם המשכורת שאני מרוויח בעבודה. מתוכם אני משלם שכר דירה, חשמל, מים, שגם זה כבר הפסקתי לשלם. כי אני מעדיף להביא אוכל לילדות, מאשר לשלם חובות. והנה, בבוקר נתקו לי את הפלאפון, עקב חוב. אנחנו כל היום לצערי תקועים בבית. בין הטלוויזיה לפלאפונים, כי אין לי איך להוציא אותם. אז זה לא רלוונטי לקחת אותם למקום שיגידו, הנה, אבא תקנה לי את זה, אבל אין לי למה לקנות להם. אני לא יכול לקנות להם כלום. היום שלחתי אותם לבריכה, דרך הקטנה. אמרתי, אולי אני רציתי לתת להם 10 שקל שיקנו ארטיק שם. אבל גם את זה אין לי. אז עדפתי לשתוק ולא להביא להם. כי אין. הכי קשה להם זה החוסר שלה. החוסר של האמא, בלי הנשיקת לילה טוב של אמא, בלי בוקר טוב של אמא. ברור שחסר לי אשתי. הכי חסר לי זה החיבוק, החום והאהבה. אבל אין מה לעשות, אז את זה אני מקבל מהבנות. את החיבוק, את החום והאהבה. כי אנחנו בסך הכל חלק מגוף אחד, ארבעתנו. הקשר שלי עם הבנות מעולה. אוהבים לשחק, לצחוק. אני תמיד אומר להם, הצחוק זה העתיד שלנו, ולא להישאר עצובים. כי זה לא יעזור לא לי, ולא לאשתי, ולא לאף אחד אחר. לרפות לב שבור זה קצת קשה. אבל עם חיוך, ועם הצלחה, ועם התמדה, מנצחים את הכל בסופו של דבר. זה הכוח שלי, הבנות האלה זה הכוח שלי. שבשבילם אני עומד על הרגליים. הרבה אומרים לי שאני תותח, אבל אני לא רוצה להיות אותך. אני רוצה רק לדאוג לבנות שלי, שיהיה להם את הכי טוב שיש. שלא יחסר להם דבר. עד לא מזמן לא הייתי מבקש עזרה. ניסיתי להסתדר בכוחות עצמי, אבל שלא הולך, אז אין מה לעשות. צריך לפנות לעזרה. כי אני לא חושב שצריכים להשאיר אנשים רעבים בחג. כל תרומה זה פותח לי את הלב מאושר. כי זה לא מובן מאליו. וזה גם מראה לבנות שיש אנשים שבאמת רוצים לדאוג לך.